עידן חדש במוסיקה הקלאסית. התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון, העונה במשכן לאומנויות הבימה בתל אביב ובאולם מופת בראשון לציון. חייגו 03-961-3599 ואתם מנויים לעונת 94-95. אז ועכשיו משקה חלב, משקה טבעי, גם טעים וגם נרים, ארץ כוח ומביא, מפתח ובריא. אז מה עכשיו? עכשיו משקה חלב, משקה חלב. זה קורה היום באור. חרצית יא חרשנית, בואי נלך כבר. אמי אמרה שבלא תואר אקדמי אין לי מה לחזור הביתה. חרצית, את רק בכיתה ט'. הקשב לקריין. הידעת? באורט אפשר להתחיל בחטיבת הביניים ולסיים עם תואר אקדמי. למה אף אחד לא עונה לי? למה אף אחד לא עונה לי? למה אף אחד לא עונה לי? סוף עונת הקילופים, חותכים לשמיניות ואוכלים. לפני שאני יורד מהפסים, אני יורד לים המלח. את שומעת ציפורה, אני הולכת בסופרמרקט ואת לא מאמינה מה אני רואה. מה זה ציפורה? שאת לא תדעי, זה שום קפוא בקוביות. מוציאים מהפריזר, זורקים לסיר, מנה מדויקת, נגמר הסיפור. טבעי, טעים, טרי, מתאים להכל, ואיזה ניחוח. מדהים. קחי קובייה, תעשי ליונגיאן נשלח פסטה, הוא ייפול. קוביות של נופית, עידן חדש בבישול. רציתי להיות מוקפת חברה, אבל להישאר עצמאית. בלייב קר של אחוזת בית קיבלתי גם דירה ושתי ארוחות ביום. ואם חלילה אזדקק לטיפול סיעודי, אקבל הכל בלי תשלום נוסף. גינדר, לך אתם חושבים שאני הבת של רוטשילד? אפילו לא הצטרכתי למכור דירה. לייב קר של אחוזת בית 09-90-50-50. סקודה מקבוצת פולקסווגן, זה בטוח בשבילך. עכשיו בכל אולמות התצוגה.
הפאנצ'ר היה ערב 6 הימים, כי שאבא אבן עבר דרך פריז וראה את דה גול, ודה גול אמר לו, נתירה פה לפרמייר בל. רבין, פרס, אנוכי, ברק, שרון לא הצליחו לעשות שלום עם ערפאת, ואולמרט לא מצליח לעשות שלום עם הפלסטינים, כי מסיבה פשוטה, כי הם לא רוצים שלום. For him, the Intifada was not just an attack on Israelis. For him, the Intifada was not just terror, as it was. For him, the Intifada was something very personal. In the last meeting we had with him, he even said that he did not trust Egypt or Jordan or the Arabs. דמותו של אריאל שרון מבחינתי הייתה דמותו של אדם שנהג בברוטליות במשך ההיסטוריה עם כל משהו ערבי. קמתי בבוקר, צלצלתי לאריק ואמרתי לו, שיניתי את השם לקדימה. הוא אמר לי, למה שינית? בשביל מה בדקנו? אמרתי לו, לא נראה לי אחריות לאומית, כי באנגלית זה גם יוצא מסובך, national responsibility, וזה, זה מילה ארוכה. ואבא שותה, כשהוא שיכור את חוזרת, והכלב בוכה.